שלום וברוכים הבאים לפרק של אופן דבר דוד, והיום אנחנו בעוד פרק של Untitled Goose Game, ואנחנו הולכים להמשיך לפני שנעשה משהו חסות. פתחתי חנות מרץ' לערוץ, חולצות, מגנים לטלפון, צפלים, גרביים, מה שאתם רוצים, תפסיקו ללכת ברום, אין יותר סיבה, אתם יכולים ללכת לתיאור הסרטון, ללחוץ על הקישור. אם אתם רוצים לתמוך בערוץ וללבוש דברים מגניבים, תלחצו על הקישור בתיאור הסרטון כדי להיכנס לחנות המרץ' לערוץ. ועכשיו לפרק. אוקיי, אז אנחנו פה, אהבתם את החצות המגניבה שלי? בכל מקרה, השארנו את זה, אחרי שעשינו את כל המשימות האלה, נשאר לנו go shopping, שזה אומר לשים בסלסלה כל מיני דברים, וללכוד את המוכר שם בחנות בצד ימין, בתוך הגראז'. עכשיו ראיתי שיש פה גראז', אני רק צריך... מה אתה מסתכל? לך מכאן, יש לך בעיות איתי? יש לך בעיות? אוקיי, נפנו אותו. אוקיי, ראיתי שיש לנו פה בצד ימין, הנה, יש לנו פה גראז', אוקיי. ויש פה דבר כזה שאפשר לנעול, אוקיי, ננעלתי אני. הצילו, מישהו יבוא לפתוח? זה אמור להיפתח, אפשר לצאת מכאן? יש פה דלת, אז אולי כשאני נועל אותו... הנה הוא פתח, הבנתי, אוקיי. אולי כשאני נועל אותו, הוא פותח את הדלת שמה. מה אתה עושה? אוקיי, אני חושב שצריך לגנוב לה משהו, ולשים את זה שמה, אוקיי? זה נראה לי משימה לא קשה מדי. בוא נברח, בוא לפה, בוא. כנס לכאן, כנס, קח את הגזר. הוא מנסה לצאת. לא, תפתח את הדלת שם, עכשיו הוא יצא מפה, נכון? אז הוא יפתח את שתי הדלתות האלה ואני אוכל לצאת, אני מניח? אוקיי, ויש לנו, מה זה? איפה יש פה רדיו, מה זה? זה לא עושה כלום. רגע, אולי אני יכול לעשות ככה? וישמעו את זה משם? בוא ניקח את זה. אוי, זה עובד, איזה מגניב. רגע, בוא ננסה את זה. בוא נשים את זה ליד הילד, ונעשה לו קווק קווק מרחוק. לא קווק קווק, כן, אני לא ברבץ. ילד, תראה, הבאתי לך מתנה. כך, לא, הוא הולך למטוס, אני צריך להביא את השני אבל. איפה השני? אוקיי. זה נראה כמו גיימבוי, יותר מווקי טוקי. אוקיי, איפה הילד? הנה הוא, בוא נראה. הם נבלים כזה, כאילו יש שתיים. אוי, הוא יכול להפיל ככה את המשקפיים גם. אוקיי, לא ידעתי. אוקיי, אז זה עוד דרך, חוץ מלפתוח לו את הסחוכים. טוב, עכשיו הקניות, בוא נראה מה אני צריך. אני צריך לשים בסלסלה. אולי כדאי שאני אקח את הסלסלה. אני יכול? אני יכול. אוקיי, בוא ניקח את זה רחוק, איפה שהאישה הזאת לא תראה את זה. הילד בלי המשקפיים, כמה זמן הוא יהיה ככה, מסכן? לא עוזר לו. בוא נראה, טוסברש, לופייפר, מה זה לופייפר? לופייפר זה כאילו נייר טואלט, זה? היא לא ראתה אותי? כל עוד היא לא ראה אותי זה טוב. לופייפר, אני מניח שזה לופייפר? זאת אומרת, זה לא נראה כמו לופייפר. בוא נראה, מה עוד? הנה, זה כן, זה לופייפר, אוקיי, טוסברש זה, איך קוראים לזה? מברשת שיניים? מה, לא להבריח אותי, מה, לא עשיתי כלום, עדיין. איפה יש לה פה מברשת שיניים לעזאזל? היי, נעלם לה נייר. שיטי, יודעת איפה זה? שלא תיקח לי איזה מסלסלה. כזה כן, מה זה נעלם? אל תדאג, גברת, אני עושה פה קניות גם. איפה יש פה מברשת שיניים? עכשיו מברשת, אני צריך להביא ממקום אחר, לא מהחנות, למרות שקונת למשימה לעשות קניות, אז זה אמור להיות כאן. בוא נראה, אני רץ לשאר המפה לראות אם אני מוצא משהו. פה היה הווקי טוקי הזה. רגע, אני יכול תכלס לעבור לשלב הבא, לא? אני יכול ללכת מכאן, מביא אותי לאנשהו? מאחורי הזה, מאחורי הבית. יש פה אזור חדש, אוקיי, אני חושב שמצינו את הקודם. מה זה המבוך הזה? לא מגיע לשום מקום, למה אני אמור לבוא? יש לי משימות חדשות? לא. אותו דבר. כנראה לא הגעתי לאזור החדש. בוא נעשה מכאן. יש פה דלת. שלום, תפתחו לי. לא, פה אולי? תפתחו לי, נו. אני אבס נחמד. אוקיי, פה מה זה? בר? מה זה? אני יכול לבקש משאלה? בוא נזרוק את זה. אני רוצה לזרוק את זה לבר. איך עושים את זה? הנה. נו, איפה המשאלה שלי? לא קיבלתי כלום. נו, איפה שאר המשימות? מה זה? אני סתם מסתובב פה. היי. יש פה מקום. רגע, אני חוזר. לא, יש פה נער. אני חוזר לאיפה שהייתי בהתחלה? אוי, כן, פה זה איפה שהיה זה, לא? פה זה איפה שהיה... כן, הנה, אני מכיר את המקום הזה. אוקיי, אז פשוט התקדמתי מכאן ל... פשוט פתחתי מעבר פשוט, זה מה שעשיתי. אבל איפה? צריך להיות פה עוד משימות איפשהו. לא יכול להיות שאין. מה, אני יכול להיכנס בביוב? לא. אוקיי. אוקיי, אז בואו ננסה לחזור לאיפה שהייתי, אני לא יודע. מה זה? הנה, יש פה מקום. פה לא הייתי. בואו נראה. שלום. אני אבס שעולה במדרגות. אבל זה נעול מבחוץ. אולי אפשר לעשות משהו מהדברים שיש כאן? מה דה פאק? פה גם מוצץ, מה זה? ויש פה נעל. אפשר להמשיך מכאן? אוקיי, מה אני צריך את כל הדברים האלה? איך זה עוזר לי לעבור פה? בוא נקרא למישהו, תעזרו לי, יצילו. אוקיי, אני מניח שאני צריך לפתוח את זה מצד שני או משהו. אולי הנער זה כמו הב כזה לכל מיני מקומות. טוב, אני חוזר מאיפה שבאתי, שזה היה מכאן כנראה. רגע, יש פה עוד משהו? לא, פה זה החווה של ההוא, אוקיי. אז אני יכול לעבור גם מפה. זה הקיצור שפתחתי, אוקיי. אז בוא נלך מכאן, מפה לעברתי, אבל גם צריך לפתוח את זה מצד שני, מה זה? איפה אני אמור ללכת? אין לי מקום לעבור. הנה, מצאתי משהו. פה שבור כזה, אז אולי אני יכול... אולי מה נרץ? אני יכול לעבור. אני יכול... זה מתפרק, אוקיי. זה מתפרק, אני מצליח.
נו, רק בגלל הקרש הזה אני לא מצליח? בוא נעשה לו. אני לא יכול לשבור את זה? אין מצב שאני תקוע בגלל זה. נו, קדימה, זה נשבר. או, הנה, הצלחתי, נכנסתי. אני בפנים, מי זה? יש לי משימות? או, הנה, משימות חדשות. או, כן. לגרור למישהו לשבור את הוואזה הפנסי. איזה וואזה? מה מדברים? איפה יש פה וואזה? תראו לי איפה הוואזה. מה נראה לי מפה? זה הוואזה? לא, זה סתם קנקן כזה. שלום, בוא נעשה לו. מה נבל? מה אתה נבל? מה, באתי? מה אתה מרביץ לי? בוא נעשה, אני בא לדבר איתך. ימניאק. ימניאק? בוא נעשה, מעיף אותי. אוקיי, איפה יש פה וואזה מפוארת? היי, מה זה? לא, שברתי לו את הגדר. רגע, יש פה משהו? יש פה נער? לא נער, זה... לא לבנות את זה. לא לבנות, לא, אני פה. אוקיי, כן, תרים עכשיו. ביי. נפל לה. היא קושרת את זה עוד פעם? היי, היא קושרת את זה. טוב, אבל עכשיו אני גר פה. לקחתי למקרול. אוי, גם אני רוצה צעיר. לא, לא לבעוט בי. תפסיקו לי, למה כולם בועטים בי? קחי. לא, רגע. המשימה זה לגרום למישהו לשבור אותה. איך אני אגרום למישהו לשבור אותה? אוקיי, קודם כל, בוא נפתח. רגע, מחכה שתלך. אוי, אני נעול פה. אוי, אני לא יכול לצאת, הצילו, הצילו עבדו עליי. נעלו אותי בפנים. מה זה? מה זה הפעמון הזה? אוי, הבלתי אותו. אוקיי, לא, זה לא מה שרציתי, אני רוצה שמישהו ישבור את הווזה. ואם אני אעשה את הווזה בתוך הפעמון, בוא נביא לו את עוד פעם. למה יש לה פעמון ענק בגינה? טוב, הווזה. אוי, לא ראתה אותי. אוי, היא קלטה אותי. הצילו. קריא את הווזה שלך. מה היא עושה עם הפעמון? היא מאפסת את זה, אוקיי. היא לא תשבור את הווזה ככה בחיים. צריך להיות יותר אסרטיבית, אישה. אני יכול לצאת מכאן? לא, תשברי את הווזה, קדימה, יש לי משימה. טוב, בוא נראה משימה אחרת. לגרום לאישה להלביש את הבסט. זה הבסט, הבסט זה, זה הפסל הזה. מה זאת אומרת להלביש אותו? רגע, זה משימה. איך אני חוזר לביתה ליד פה? מה זה, אני מוציא לארונות. פירקתי. אוי, אוי, זה מתפרק. אוי, פריק לה את הכל. מסכנה. טוב, לא יודע מה זה. אני אביא לה את זה, כי אני בנהלה נחמד. קרי, איפה את? גברת, יש לי פה מתנה בשבילך. קדימה, קרי את זה. איפה היא? עכשיו היא הולכת. או, היא קלטה שזה מפורק. היי, מנסה לסדר את זה? היא מרימה את הדברים. מה היא עושה? למה, הבנתי למה המגירה החזיקה את כל הארון הזה, את כל השולחן הזה. אני יכול להיכנס לבית? לא נראה לי. מה זה, יש פה סבון? היא יכולה להחליק על זה. תחליקי. אוקיי, זה לא עבד. מה זה? זה מנגן כזה. טוב, איזו משימה, עדיין לא הבנתי כאילו מה אני אמור לעשות. לגרום לבן אדם לירוק את התה של עצמו. כאילו, כנראה צריך לשים לו משהו בתה כדי שהוא... אין שם תה, הכוס ריק. אבל עלינו עליו, עושה כאילו שותה תה. שלום, לא ליבות. טוב, הנה היא הולכת. אני עושה את הציור, לא את המקרול. טוב, לקחתי לה את המקרול, יאללה. בוא נחביא את זה פה. בוא נראה מה עוד אני יכול לקחת. אוקיי, מספריים. אז לא עזור, אני רוצה לצאת מכאן, איך אני עובר לצד שני? יש לה פה איזה דלת שאני יכול לפתוח אולי? שלא ראיתי? או, הנה, יש פה דלת. אבל זה נעול. אוקיי, יש פה בגדים, אוקיי. בוא נראה, צריך לגרום לאישה להלביש את הבסט. איך אני לזזל גורם לאישה לשים בגדים לזה? הנה, זה הבסט, בוא נשים את זה פה. תלבישי אותו, נו. לא, אל תחזיר את זה. מה, אני צריך להביא לה כובע, כאילו? ראיתי שיש פה רק חזייה בגרביים. אולי עם החזייה? לא, לא, לא. אני מנסה ליצור פה אמנות, גברת, אולי תפסיק להציק לי. הנה, בוא נשים את זה שם. אני גאון. טוב, תלבישי אותו, קדימה. אולי עם הכובע הזה, אני יכול לקחת לו. לא, אני לא רוצה את זה, אני רוצה את הכובע. לא נראה לי הכובע יוצא. לא, פשוט אני פשוט גונב לה את הפסל. אוקיי, לגבי לשבור את הווזה, אני חושב... אוי, מחפשת את הזה. אני חושב אולי לשים לה סבון על הרצפה, ואז היא תחליק עליו, זה הרעיון שלי. אוי, שלא תראה אותי מה. מחפשת את המקרול עכשיו. לא, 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 הסבון שלי. לא, שיט, תחזירי לי את הסבון. אישה באה, בואי לכאן עכשיו, עם הסבון שלי. אוי, הולכת לקחת את החזייה. אוקיי, זה, כאן. רגע, לא באתי, אני יכול להעביר את זה לרצפה? בא זה מחליק כאילו? לא נראה לי. תחזירי לי את זה. לא, לא הסבון. לא, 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 שיט. אני רוצה שתחליק, זה לא הולך לי כל כך. לא, היא לקחה לי את זה פשוט. אתם יודעים, אני שם לב שמה שעשיתי פה... זה בעצם עלייה לאזור השני. אוקיי, עכשיו אני שם לב. בעד אני יכול לעבור חופשי. הנה, הוא קלט אותי הבחור פה. אבל אני יכול עדיין לפתוח לה פה את הדבר הזה. אוקיי, זה פותח לנו אפשרויות. אפשר לקחת דברים מפה. בוא ניקח את הווזה אל הבן אדם כאן. בוא נראה אם הוא ישבור את זה. שלא תתפוס אותי. אוי, בוא לפה. שלום, קח את הווזה. מה עושה? אוי. איזה טמבלו. אוקיי. הבנתי, הבנתי. אתה צריך לגרום לו לירוק את התה? אני לא יודע איך אני אעשה את זה. מה את עושה? מה את קושרת לחזרה? את לא רואה שאני צריך לעבור עדיין? חוצפה. בוא נראה מה אני צריך לעשות פה. שירק את התה, לעזור לאישה להלביש את הזה. אוקיי, לא אני יכול לקחת בגדים לבחור פה, לבחור המאוד נחמן. יש לו פה כובע. שלי, הכובע שלי. לא, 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 שיט. לא, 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 זה לא שלך יותר. זה היה פעם אולי. לא, מה אתה? בועט בי. איך אני עובר עכשיו? נתקעתי. הצילו. הנה, הנה, הנה. אתה מוסד את כל הסיבוב. אוקיי, שלי. קדימה.
אוי, עושה את כל הסיבוב, אוקיי. יש לי זמן לפתוח פה, לקחת את זה. אוקיי. היי, אוקיי, בוא נשים לה את הכובע פה, וזה יעזור לה כאילו. בוא נראה, תשימי לו כובע. הנה, קושרת את זה. או, היא הולכת לכובע. היא עצבנית כי הוא שבר לה את הווזה. אז היא רוצה לנקום. הנה, הווזה, לא. עכשיו אני אנקום, אני אקח לו את הכובע. היא הולכת לצוק עליו? אומר, אתה, יא טמבל, שברת לי את הווזה. אומר, מה, כולה ווזה, מה אכפת לך? כן? אז לקחתי לך את הכובע. אני הולכת לכובע, בוא נראה אם זה עבד. האם התוכנית הגיונית שלי הצליחה? אני הורס פה את כל העיר, אני... קוראים להם לריב, הנה. היא עושה את זה? קדימה, היי, הצלחנו. הכל בגלל הווזה, היא חושבת על הווזה. אוקיי, מאוד, מה עם המשימה? זהו? מה היא עושה? תדביק את זה עכשיו? מה היא עושה עם החצי ווזה? רגע, אני צריך להביא לה אולי עוד דברים? כי אני חושב שהיא ממש הלבישה את ה... אוקיי, רגע, בוא נראה, אני צריך לעבור לצד השני עוד פעם. בוא נראה איזה עוד ביגוד אני יכול לשים. משקפיים. המקטרת, אני לא חושב שתעזור. אוקיי, הנה, זה שלי עכשיו. בוא לפה, בוא. היא נושאת כל הסיבוב בטמבל? מזל שעושית כל הסיבוב, כנראה מתכנתים עשו את זה בכוונה, כי הם יודעים שאחרת אין סיכוי שאני אוכל לברוח ממנו. אוקיי, מהר, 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 מהר. אוקיי, נכנסתי. אוקיי, בוא נעשה ככה. היא נפלה עוד פעם. בוא נשים את זה פה. יוספינה, תזכרי את הווזה. תגנבי לו את המשקפיים. אוי, תקנה את הווזה. סוג של. בוא נהיה, לוקח את המשקפיים, תשימי אותם על הפסל. תשימ... לא, כן, על הפסל. אוי, יפה. כל הכבוד. עוד משהו, אני אביא לה את המקטרת גם? איך היא תשים את המקטרת על זה? טוב, בוא נשים את המק... בוא נביא את המקטרת. היא ממש דופקת לו את כל הדברים לבחור פה, מסכן. אבל בצד שני זה אשמתו, מה הוא זרק את הווזה שלה? בוא ניקח. זה שלי עכשיו. בוא לפה, בוא. יאללה, ביי. אוקיי, קדימה. אני כבר שולט בזה. כמו פרו. קחי את המקטרת, שימי לו גם, וזהו. יהיה לך פסל של השכן ממול, משום מה. הנה, הולך את המקטרת. קדימה, אני מאמין בך, יוספינה. בוא נראה, לוקחת את זה, ואיך שהוא שמה את זה, איך היא תקעה את זה שם. טוב, היא אהבה את זה, מה אכפת לי. בוא נראה עכשיו שהוא יירק את התה של עצמו. מה עוד יש לי פה? לגרום לבן אדם ללכת יחף. אוקיי, אני חושב שאני יכול לגנוב לו את הנעלי בית. אני יכול להרטיב לו אותם, אוי, יש לו אגם כזה ליד. אני לא פה, תמשיך לקרוא. מה הוא מסתכל? אני בא בשקט. הוא לא שם לב? הוא כן שם לב. אוקיי, תבוא מסביב. לא, מסביב, מסביב תבוא, מסביב. מה אתה בא מכאן? מה נזכרת שיש לך דרך קיצור? אוקיי, אוקיי, אוקיי. מהר, אלא אגם. זהו, הלכה נעל בית. אני יכול לקחת אותה שנייה ככה? לא, אני צריך שהוא יישב. הוא ינסה לקחת אותה, הוא ישים אותה ככה? הוא יושם אותה אשכרה. הוא הולך עם נעל רטובה. טוב, אני אקח את זה לשכנה ממול פשוט. הנה, הולך לעיתון שלו. כן, תשב, תשב. אני לא פה. תשב, הכל בסדר, חמוד. כן, תנוח. אני בכלל לא פה. הוא שם לב? לוקח לו הרבה זמן לשים לב, יש לו בעיה. אוקיי, בוא ניקח את זה. בוא ניקח את הנעל לפה. אוקיי, אני יכול אפילו לחזור מכאן, יש לי זמן. אוי, אם אני לא אתנגש בקיר. טוב, האיש פה, הוא לא שם לב כאילו? בוא נבוא בשקט. שלום, ביי. למה אני לא יכול לקחת את הנעל? למה זה לא נותן לי? אני לא פה, נו, אל תייחס אליי. אני אלי כי הוא מניח את הרגל. אוקיי, רגע, אז אני חושב שהוא יחף כבר? אני יכול לקחת לו משהו כדי שירדוף אחרי? אני בא בשקט. לקחתי לו את זה. הנה, הוא הולך יחף? לא, זה לא נחשב. יש לו את הנעל נוספת, צריך לגנוב לו אותה גם. בוא נעשה, לא. אני חייב שהוא יישב או משהו, אני לא יכול ככה. טוב, משה, אל תייחס אליי, אני לא פה, יאללה, שב. רק תשים את הרגליים הפוך. כן, תשב. אני לא יכול לגנוב לו אותם ככה, הרגל שלו לרצפה. איך אני אמור לקחת לו את הנעל? נו, תהפוך את הרגליים. לא, לא, הפוך. הנה, הופך את הרגל. זה ההזדמנות שלי. עכשיו, קדימה, קדימה. קדימה, אוי לא, הוא בא מפה, אני לא רואה כלום. אוקיי, הוא הולך יחף, אוקיי, זה מספיק טוב. הצלחתי. למרות שעדיין יש לו רק נעל אחת, מסכן. טוב, אני חושב שנסיים פה את הפרק, אני מקווה שנהנתם. עשינו הרבה משימות הפרק. נשאר לנו עוד כמה משימות בחלק הקודם, אם אתם רוצים שאני אעשה אותם, תרשמו לי בתגובות. אז זהו, מקווה שנהנתם, תיתנו לייק מצרצי לעוד פרקים, תרשמו לערוץ, אם אתם לא שומעים את הקוד, תשאירו את זה למטה, בזה נתראה בפרק של בוף. להתראות.